טליה, בזמן שאת פה באולפן, ככה ממוזג שלך, בחצור, אש. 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 כי... למה? באמת. טורניר בדמינטון. בינלאומי. והאיש הזה באולפן שנמצא איתנו כרגע, ווילה ניוסים, שלום לך. אהלן. שחקן נבחרת ישראל לשעבר. איך אתה... מה אתה עושה פה? סליחה, למה אתה לא בחצור? קצת פצוע, קצת לא בכושר, ומייצג בתקשורת קצת יותר טוב מאשר על המגרש. יפה, טוב. בקנה מידה של ענפי ספורט אחרים, תמצא לנו אקוויוולנטית, תמצא לנו משהו שדומה לזה בגודל שלו, טורניר תחרות כזאת. זה סבב אירופאי לכל דבר, חלק מהסבב האירופאי, לא טורניר גדול, זה במסגרת הסבב, לא הסבבים הבכירים. מגיעים לכאן שחקנים טופ 100. וזו ההזדמנות לשחקנים הישראלים לבחון את היכולות שלהם. אוטוטו אנחנו מתקרבים גם לאליפות אירופה, זה תהיה הכנה מאוד מאוד טובה. אתה אומר גם לשחקנים הישראלים, אבל מן הסתם הצופה הממוצע אולי מכיר את מישה זילברמן, ולא הרבה יותר מזה. נכון, מישה הוא השחקן הבכיר, מחבט מספר אחד, הגיע להישג שעד היום אף שחקן ישראלי לא הגיע אליו, טופ 40 בעולם. לא הרבה שחקנים אירופאים מגיעים לשם, זה הישג ענק, הוא מבחינתו עם הפנים לריו 2016. הוא בשיא הקריירה? מבחינת הגיל, מבחינת הניסיון? כן, לגמרי. עכשיו המטרה שלו זה להיכנס חזק לטופ 40, להיות שם. כשאתה אומר המטרה שלו, נגיד במשחקים אולימפיים, המטרה שלו היא לא לקבל יריב אסיאתי בעצם, נכון? הוא היום הוא במצב שהוא כן יכול להתמודד עם היריבים האסיאתיים, כמובן שטופ 40 זה אומר שבהגרלה אתה יכול ליפול גם על היריבים החזקים. המטרה שלו עכשיו זה ללמוד, להשתפר ובאמת להבטיח את המקום שלו בריו 2016. איך חצור הפכה להיות בירת הבדמינטון הישראלית? יש שם מועדון כבר 30 שנה, ובוא נגיד, כמו שראשון זה עיר של כדוריד, חצור זה מקום קטן של בדמינטון, ילדים גדלים לתוך האולם הזה, יש להם תשתית נהדרת, יש להם מחלקת נוער מאוד מאוד טובה, וקשרים טובים בעולם הבדמינטון האירופי, והם מצליחים לנצל ולמנף את הקשרים האלה כדי לעשות את הטורניר הזה בפעם החמישית ברציפות. תגיד, לקבל חממה, כאילו לקבל פיצוץ, לא מ... נעים. זה כואב מאוד? לא נעים. זה עושה... מה מזה? כי אתה אומר, הכדור שוקל גרם וחצי, כמה הוא שוקל? הכדור שוקל 4 גרם, אבל הוא מגיע ל-300 קמ"ש. 300 קמ"ש? כלומר... וזה כמו מה, כמו אבן? זה... בעוצמות האלה? פצע. פצע. פצע? כן, פצע. כן, כן. ממש. במשחקי זוגות... שהמהירות עולה ובאמת וגם מגיעים... וגם יש יותר סכנת פגיעה, כי יש שניים על המגרש. כן, כן, אבל השניים מכסים את המגרש. הרמה אחת לא נכונה, ועומד שחקן ברשת שפשוט מפוצץ את הכדור לתוך הפרצוף שלך, ו... זה גם יכול להיות מסוכן. כדור דירקט לעין זה... כן, כן, אין ספק. לא זה ענף מחבט הכי מהיר, בסדר? סי גינס היום במהירות... סרבים או הנחתות? מה יותר חזק? הנחתות, הנחתות. הסרב הוא תחתי. אוקיי? ובגלל הגובה של הרשת, המשחק הוא תלת מימדי, הסמש יורד מגובה מאוד מאוד גבוה, השחקנים קופצים זינוק מטורף באוויר, מפוצצים את הכדור עם מחבט מתוח בסביבות ה-25 קילו, וזה מפוצץ את הכדור, מביא אותו למהירות מטורפות. תגיד, החבר'ה של בדמינטון טובים בחלקם לפחות גם בטניס, או שזה סתם בראש שלנו? לא, יש הרבה דברים שדומים, ויש הרבה שחקנים, אני מאוד נהנה לשחק גם פינג פונג, ובעיקרון שחקנים שיש להם כישרון לענף מחבט, יכולים להיות טובים גם בטניס. אנחנו מכירים מסורת, ואנחנו יודעים שהסינים באמת נורא טובים בזה. אם אתה צריך להסתכל, נגיד, לשים תוכנית אימונים יוצאת דופן פה בארץ, כמה שנים לוקח לסגור פארק הזה, והאם זה דבר אפשרי בכלל? זאת אומרת, אם אתה מחליט שזה פרויקט לאומי שלך. תראה, אם תשאל כל מומחה לספורט, הוא יספר לך על 10,000 השעות. שחקן צריך לעבור 10,000 שעות בספורט שלו, באימונים קשים. אומרים אגב, יש ספר כזה שדיבר על זה, לאו דווקא ספורט. כל אדם שעוסק במשהו צריך משהו כמו 10,000 שעות של עיסוק בו. אם אתה מחשב את זה, זה אומר שמגיל צעיר, השחקנים נמצאים בזה. ויש היום בארץ שחקנים שעושים את זה. שני אימונים ביום, חדר כושר, כל המעטפת.
זה לוקח... כמה שחקנים כאלה בארץ? יש היום, לא הרבה שחקנים, יש היום בנוער, יש אולי שניים, שלושה, בבוגרים יש שלושה שעושים את זה, והם אלה שהיום בחצור ינסו להגיע לשלבים המתקדמים, ואם מישהו הוא המספר אחד, יש היום קרב על מי המספר יש שתיים. יש למישהו אחר סיכוי להגיע למשחקים האולימפיים חוץ ממישה? בנגיד שתיים, שלוש האולימפיאדות הבאות? לריו לא, לטוקיו יש היום שחקנים צעירים שמתחילים לעשות את המסלול שדי דומה למסלול שמישה עשה כדי להתקדם, לצבור ניסיון בינלאומי, וזה אומר הרבה לקבל בראש, הרבה להתקדם קדימה בסבבים ובליגות האירופיות, ובעצם להתכונן ולהיות הכי הכי מוכנים שיש כדי להתמודד. כמה יכולים להגיע מכל מדינה? בעיקרון אחד מכל, מכל מדינה, יש לך קווטה פר יבשת. אם יש לך שני שחקנים בטופ 100, הם יכולים להיכנס פנימה. אם יש לך שלושה שחקנים שהם המדורגים שלוש, רק שלושתם יכולים להיכנס. גם בסין היום הם מחשבים טוב מאוד את הנקודות כדי לשלוח את השחקנים עם הסיכוי הכי טוב להביא מדליות. היום המדליה בבדמינטון הפכה להיות יעד עבור הרבה הרבה מדינות כדי להעלות את מכסת המדליות שלהם. כלומר, רוסיה שמה יעד בלונדון 2012 להגיע למדליה, השקיעו משאבים מטורפים, הביאו מדליית ארד. אז אתה אומר שיש גם המון המון שחקנים. יש, וככל שהענף הזה מתקדם, התקציבים עולים וההשקעה עולה, גם הכסף שנכנס וגם הכסף שיוצא עבור השחקנים, לאט לאט הולך וגדל. יש מישהו בעולם שהוא כוכב ענק, שהוא כמו המסי של הבדמינטון? יש שם אחד, לינדן. זה קל לזכור גם. לינדן. כן. הוא היה יכול להיות ישראלי. הכינוי שלו זה סופר דן, אלוף עולם, חמש פעמים, אלוף אולימפי, פעמיים, אין הרבה שחקנים שיש להם פעמיים זהב אולימפי בדיסציפלינה שלהם. סופר אטלט, אפשר לראות. מה מיוחד בו? יש לו פשוט שליטה אבסולוטית הוא גדול, בכל האלמנטים ש... הוא לא איזה שחיף. לא. הוא בחור חזק אבל. אם דמיינתם סיני צמוק כזה שעושה כל מיני דברים על המגרש, תהיתם, הבן אדם הזה דוחק משקלים, הבן אדם הזה נמצא בכושר מטורף, הוא היום נמצא לקראת סוף הקריירה שלו, אבל אם דיברתם על מסי, הבן אדם נהיה מיליונר מזה. אם מדברים על ספונסרים, זה ג'ילט כמו פדרר, אם פדרר מגיע לאירועים בתור נציג של ג'ילט, לינדן שם, BMW, יש לו קולקציה של דולצ'ה וגוואנה על שמו, הבן אדם פשוט נהיה אימפריה של בדמינטון. הוא ללא ספק יגיע לריו. יכול לקבל את זילמרמן בהגרלה? יכול. הסיכויים שלו לאט לאט יורדים, כי לאט לאט אנחנו רואים שחקנים צעירים שהיום לאט לאט דוחפים, יש לנו שחקן... משה פדרר חבל צהרו. כן, יש לנו שני שחקנים אירופאים, שניהם מדנמרק, שהם גם כן לאט לאט בונים את הפרסונה שלהם, והם גם נהיים מפורסמים בכל העולם. טוב, אנחנו כמו שאמרת עדיין רחוקים משם, מה אנחנו צריכים לדעת על התחרות שהתחילה היום או מתחילה היום? אם לבוא... עד יום ראשון, עד יום שני, אבל שבת, בשבת, שלב הגמרים, 10:00, חמישה משחקי גמר בחמשת הדיסציפלינות. זה אומר שהשחקנים יגיעו מאוד מאוד חמים, מאוד מאוד רעבים. זה הזמן להגיע קצת ל-10 דקות מאשדוד, להגיע לקיבוץ חצור, להיכנס לאולם, כניסה חינם, אווירה פסטורלית של קיבוץ, יפה. ולראות את השחקנים מפציצים. אילן יוסים, תודה רבה שבאת לאולפן. תודה רבה לכם. עונת NBA בעוד 6 ימים.